ומצטרף אלינו חבר הכנסת דני דנון. שלום לך. שלום, ערב טוב לכם. תגיד, כל ההתקפות האלה למרי, כל ההתקפות האלה להסתה לרצח שגובלות בעיניי להסתה לרצח של ראש הממשלה, מרד מיסים, אומר, כמעט אומר ליברמן, מרד כלפי מוסדות החינוך בארץ, זה לא משהו שמטריל, מטריף, וצריך להוציא אתכם משלוות הנפש שאתם 64 ח"כים שנבחרתם למשול? להפך. הם רוצים להפחיד אותנו, להבהיל אותנו, שאנחנו נתכנס ונכנס לזה מצב חירום. ואני אומר בדיוק ההפך. אנחנו רגועים, שלווים, באים למשול, באים להעביר חוקים, תכתבו, תצאו להפגין. לגיטימי. דרך אגב, באתי עכשיו בקשרים, לא ראיתי אנשים, לא ראיתי מיליון איש של אייזנקוט. זה ביום שבת. אתה לוקח את זה קצת באדישות, אבל הציבור הישראלי, שאני נתקל בו, יכול להיות שאתה נתקל בציבור ישראלי אחר, לא לוקח את זה בשוויון נפש, דרך אגב, משני הצדדים. אני לא יודע איך אתה רואה, אני רואה סערת רוח מאוד גדולה. יש חציית קווים בהתבטאויות, בניסוחים, אבל בפועל מה קורה פה בעצם? יש צד אחד, דרך אגב, רק בישראל, שאם הוא מפסיד בחירות, זה לא חוקי, זה לא דמוקרטי. אבל שם האשימו במקום שאתה מדבר עליו, האשימו שהם עולים על הקפיטול, והנה פה אלה עולים על הקפיטול בצורה ברורה. אני חושב שיש להם יכולת לעלות לשום דבר. יצאו לרחובות להצביע, ניצחנו בצורה מאוד ברורה, ועכשיו הם מתבכיינים. אני לא מתרגש מהבכי הזה. אתה אומר שבשעננות, אתה יודע מה, תראה ציוץ שעלה בשעות האחרונות על ידי צייצן, היום זה צייצנים גם כן, מילים יוצרות מציאות, תסתכל. כן. תראה איזה מילים הוא כתב, יהי זכרו. זו הסתה בעיניי לרצח. איפה היועצת המשפטית לממשלה? אם הבן אדם הזה חי, קיים, צריך להגיע אליו ולעצור אותו עוד הלילה. בהחלט, זה חמור מאוד. אז מה אתם עושים? אתה כרגע אמרת שהם ידברו. המילים האלה יכולות ליצור פה אירוע הרבה יותר גדול, ואני אומר את זה כבר יומיים. אני לא שקט, כי גם אני שומע אנשים ברחוב לא קולטים את האירוע הזה שבעצם מתגבש פה. אני חושב שבמקביל צריך לטפל בעשבים השוטים האלו בצורה חריפה. מצד שני, גם בעיתון הארץ הוא אסף שוטה? לא להיכנס לקונחייה. הם רוצים שאנחנו עכשיו נהיה מבועלים. למה שתיכנס לקונחייה? למה אתה לא מגיב להם חזרה? למה לא להגיב בהתקפה? למה באש אתם לא מחזירים באש? תראה, אני חושב שההתקפה באש תהיה באצבע, שנתחיל לחוקק פה. ולעשות את המהפכות שהבטחנו לציבורים. אתם תתחילו לחוקק? היום מתפרסם שאתם דוחים את פסקת ההתגברות לקיץ. אני לא מכיר את זה, את הפרטים האלו. אבל אם זה יידחה, אתה תיתן לזה יד? אני חושב שצריך לא לחכות. מה שאתה לא עושה מיד... מה שאתה לא עושה בשלושה חודשים. נדחה. ולכן כל הקמת ועדות ודחיות זה דבר לא בריא ולא נכון. לפי זה צריך לבוא תוך מספר... עד זה יש לנו בעצם מושב קצר עכשיו. אספת ארבעה קולות? צריך לאסוף. אספת ארבעה קולות, חבר הכנסת דנון? אתה מדבר על הצבעה בקקל היום? אני שואל, קודם כל שאלתי אותך. אתה מדבר. יום שני יש הצבעה על יושב ראש הכנסת, מועמד הליכוד, הוא זה שירכיב על פי ההסכמים הקואליציוניים את התפקיד הזה, או יקבל את התפקיד הזה. אתה כך פורסם, אני לא יודע אם זה אמיתי או לא. הוא אמר את זה באולפן. אתה אחד, בסדר, אבל מאז עברו הרבה ימים, הוא יכול לחזור בו. נכון. חזרת בך? חזרת בך, אתה עדיין מועמד? מברך על ההצבעה. הגיע הזמן שנבחר יושב ראש כנסת, נוציא את מיקי לוי ממשרד יושב ראש הכנסת, נכניס איש שלנו. תלבט עליכם, אה? אמר ממלכתי ודחה בשבוע. בסדר. נתעזר בסבלנות, אבל צריך להכריע, להתחיל להוביל. אני מועמד לתפקיד יושב ראש הכנסת. אני חושב שהגיע הזמן שנבחר מישהו מהליכוד. אני מקווה שביום שני באמת נוכל לסיים את החגה הזאת. אני ארח, סליחה, טל, קריאה. אם לא תקבל את התפקיד. קודם כל זה לא לקבל. התפקיד הזה הוא תפקיד נבחר על ידי חברי עשייה, הצבעה חשאית. חברים יבואו, יביעו את עמדתם, ידברו, יצביעו, אני אקבל את ההכרעה. אני מקווה מאוד שאני אקבל את אמון החברים, אני אבל אם בנימין נתניהו יחליט שהוא רוצה מישהו אחר, הרי בסופו של יום, נכון שההצבעה היא בתוך עשייה, אבל נגיד, אם ראש ממשלה רוצה לעבוד עם יו"ר כנסת, אז יש לו מועמד והוא יעדיף אותו, אז הוא אחד מה-32 ח"כים. קודם כל, יש, תקבל, יש משקל משמעותי להמלצה של ראש הממשלה המיועד לתפקיד יושב ראש הכנסת, זה ברור. עבדתי איתו. עבדנו 5 שנים באום, עשינו דברים שקטים, דברים משמעותיים. אם הוא לא ירצה אותך כמועמד, אולי תקבל את ההכרעה שלו? אם הוא יגיד, אני מעדיף את ינקל זוכמיר על פניך, כל... כי מהרבה מאוד שיקולים, אבל בעיקר משיקולים, שאני הקפטן של הספינה. אני אופטימי. יכול להיות שהוא יבוא ויגיד, אני רוצה את היכולות שלך ואת הכישורים שלך, ויתמוך במועמדות. ואם לא. זה המצב הקל. אם הוא יגיד שהוא תומך בינקל זוכמיר ולא בך, באחד מ-32 האחרים,
האם תגיד, אתה יודע מה, אני מכבד אותך, אדוני ראש הממשלה המיועד, אני אסיר את מועמדותי, זו אופציה שאתה שוקל? קודם כל יש כל אופציה, גם אופציה לכבד את ראש הממשלה המיועד ולהתמודד. אנחנו מפלגה דמוקרטית, בניגוד למפלגתו של יש עתיד, של לפיד. אז לגיטימי גם להתמודד בהצבעה חשאית. זה בסדר, זה ענית לי. אז אפילו שאלתי אותך אם תעשה 4 קולות כדי שיהיה לכם הצבעה חשאית. האם אתה אוסף את 4 הקולות האלה? ההצבעה לתפקיד של יושב ראש כנסת שהיא פרסונלית, היא תהיה חשאית. עד כמה שאני יודע, אתה צריך להביא 4 קולות, שיש לך 4 קולות, אתה יכול לנקוב בשמות 4 הח"כים שיתמכו בהצבעה חשאית. אני חושב שהניסיון הפוליטי שלך הוא טיפה יותר רב משלי, ויש לי תמיכה בתוך הסיעה, ויש לי חברים שתומכים לי. שואל אם יש לך 4 ח"כים שיצרפו את חתימתם להצבעה חשאית בסיעה. ההצבעה בסיעת הליכוד, התפקיד, תהיה חשאית. אתה קובע. תשמע, אני מדבר ביום שני. אני אשאל אותך בשאלה נוספת. היום מועמדת שלך... יפעת עובדיה לוסקי. איך? יפעת עובדיה לוסקי. לוסקי, מצטער, לא מכיר. נדיר שאני לא מכיר את האנשים. אולי זה גם העיד על היכולות המקצועיות שלה, אגב, וזה במאמר מוסגר. נבחרה להיות יושבת ראש קק"ל. ראיתי שהייתה עתירה לבית הדין של הליכוד, שאומרת שאם חיים כץ ירצה את התפקיד עד ה-31 לדצמבר, התפקיד הוא שלו. אני שואל אותך, קודם כל, הם מטילים את הכל עליך. מצוין, אני מאוד מתרגש. אני מברך קודם כל. אתה בכלל לא מתרגש. אני מברך את יפעת עובדיה לוסקי. היא מתאימה לתפקיד? שנייה. בפעם הראשונה בהיסטוריה של הקרן הקיימת לישראל, מוסד שהיה מועדון סגור לאנשים מסוימים, אישה מזרחית, שגדלה בליכוד בתנועת ביתר, נבחרת לעמוד בראש הארגון הזה. זה דבר היסטורי. נכון שתמכתי במועמדות שלה, היא נבחרה אבל במוסדות הליכוד העולמי, והיום דירקטוריון קק"ל החליט ברוב מוחץ, לא כולם הצביעו בעד, אבל רוב מוחץ תמכו במועמדות שלה, והיא אושרה לקיין כיושב ראש דירקטוריון קק"ל. יש לנו בתוך הליכוד דין ודברים, מיקי חבר טוב שלי, וחיים כץ חבר לסיעה, היינו בדיונים בבית הדין, אני לא אלאה את הצופים בפרטים. אתה אומר, אתה אוהב את זה. אני חי בפרטים. ייקח שעה. בסופו של יום, היום הדירקטוריון בחר בה לכהן 3 שנים, להחליף את אברהם דובדבני. אתה אומר כאן, read my lips, זה לא ישתנה. לא ישתנה. אפילו חיים כץ בסוף הדיון בא ואמר, אני הייתי שם, הוא אמר, אני לא בא לקק"ל. זאת אומרת, הוא הודיע על זה היום בבית הדין, ולכן יפעת תיכנס בראשון לינואר. אנחנו נודה לאברהם דובדבני שעשה עבודה חשובה. יעצת עם בנימין נתניהו, יושב ראש הליכוד, בטרם המלצת עליה כמועמדת יושב ראש קק"ל? קודם כל, יש מוסדות. זה לא שאני... אתם התייעצת, אתה יודע, זה גם מן המכובדות. בדרך כלל הוא יושב ראש התנועה. לא, גם יש כאלה שטוענים שזה מנוף לחץ שלך כדי לקבל תפקיד בכיר בליכוד. אני לא יודע מי הטוענים וכל הפרשנים. אם זה מנוף לחץ, אז אני לא היינו דוחפים למינוי הזה. להפך, מכיוון שהיושב ראש היוצא רצה להישאר בתפקיד, אנחנו נאבקנו. וניהלו מאבק שההסכם הרוטציה שהיה בין הליכוד לתנועת המזרחי העולמית התקיים. ולכן חתרנו להכרעה, ואני שמח שהיום הדבר הזה הוכרע. אם זה היה קלף, כמו שאת אומרת, אז הייתי צריך להגיד, בוא נחכה, נשמור את הקלף הזה, אבל זה לא המקרה. איזה שר אתה רוצה להיות? למה שר? הסכמנו ליושב ראש כנסת. לא, אנחנו לא הסכמנו שום דבר. אתה מנהל... אם לא תהיה יושב ראש כנסת, תקבל את ההכרעה שגם לא תהיה שר לפי הדברים שלך? מה זה תקבל את ההכרעה? אני אגיד לך משהו מאוד ברור. אני אתמוך בממשלה הזאת, גם אם אני לא אקבל שום תפקיד. הנה. אז אני אומר את זה בצורה ברורה. אני באתי לחזרה משירות באום של 5 שנים לעזור לליכוד לנצח. עבדתי קשה בבחירות, גם באולפנים, גם ברחובות, גם לקחתי אזור גיאוגרפי שהבאנו תוצאה מדהימה שם במישור החוף. אני שמח קודם כל לראות עכשיו את אנשי השמאל אורזים את הארגזים שם. בשביל זה באתי. בינתיים הם עוד לא אורזים, אבל לא... לא, לא, הם אורזים דרך אגב. הם כבר ארזו. הם לא יוצאים, אבל הם אורזים. אוקיי. אז אני אתמוך בממשלה בלי קשר לתפקיד שאני אקבל. כמובן שאני רוצה, כמו כל איש ציבור, לקבל את היכולת להביא לידי ביטוי את הניסיון, את היכולות, אבל נמתין. תגיד, אתה היית בכנסת ההיא, מי שקרא תיגר על בנימין נתניהו, יש מי שיקרא תיגר היום בכנסת הזו כלפי נתניהו, נראה לך בליכוד? למה לקרוא תיגר? אז אתה התמודדת, אתה לא הסתרת את זה, היית בין המתמודדים. אני לא אומר אותך, אני שואל, מהכרך היום את הליכוד, יש סיעות, יש כאלה, יש אמירות כאלה. לא, קודם כל יש סיעה אחת בליכוד, והיא סיעת הליכוד. כל הפרסומים, דרך אגב, הם מגמתיים.
אני באופן אישי חווה את זה על בשרי. אמר את זה בפיו, אתה אומר מגמתי, אמר את זה דוד ביטן בפיו, לא המציא את זה איזה עיתונאי הזוי. אמר דוד ביטן בפיו, יש סיעה, אני חבר בסיעה, כזו וכזו, נרכב בשמות. אני יכול לומר על עצמי, אני חבר בסיעה ליכוד נקודה. אבל לגיטימי להביע דעה, לגיטימי להתמודד לתפקידים. זה מה שאני אוהב את הליכוד. אני באופן אישי לא הייתי מגיע בחיים, לא להיות חבר כנסת, לא שר בממשלה, לא שגריר באום. 80% מחברי הליכוד לא היו מצליחים ככה. לא הייתה דמוקרטיה בליכוד. מה, איזה ועדה מסדרת, אתה בא ואומר, דני, אתה בחור נחמד, תבוא, תהיה איתנו, לא היה קורה בחיים. לכן אני חושב ש... מרוקו מובילה כרגע על ספרד בפנדלים. עדכון חם-חם, כן. כמה, אביב, תן לי עדכון שם. אתה אגב צופה במונדיאל? שיוצא לי אני צופה, כן, אני מאוד נהנה. מה, מה הנבחרת שלך? עכשיו, אחרי אתמול ברזיל היא הפייבוריטית שלי. מה, אתה רואה את הצלחות? לא, את האמת, את האמת איטליה היא הנבחרת המועדפת עליי, אבל כיוון שהם לא הצליחו להגיע... מרוקו ניצחה את ספרד. וואו. אוי, איך ידעת על האלה? אתה היית באדם, יפה. פעם ראשונה שאני מצליח במונדיאל הזה בצורה ברורה, מרוקו ניצחה את ספרד. תראה את החיוך. לך עם המנצחים. איך עם המרוקאים? זה טוב יהיה לך. כול, אני שמח בשביל העם המרוקאי, שהיום הם חוגגים שם. איך אתה שומר על הממלכתיות גם עכשיו, זה באמת מרשים. היה באום 5 שנים. כן, אחרי מה שעברנו שם, דרך אגב, גם היום בדיונים שיש צעקות, אומר לחברים, אחרי מה שעברתי באום 5 שנים, הכל קטן. גם כשמגישים לו צלחת עם אוכל, הוא יודע עם מזלג וסכין, לא כמונו, הוא יודע לחתוך עד הקצה. תזמין אותי לחומוס גם, אני אדע לאכול את החומוס. בארץ כולנו יודעים. שיהיה לך בהצלחה, חבר הכנסת דני דנון. תודה.